פרקים, חלק 2 פה. מה היום קוראים לי סיק, דרך אגב? סיק. לא, עשינו את זה סיק. לא לשם, צריך לסוף. את הסוף לא עשינו. אבל זה הסוף, זה למה משם נשגר אותך לפה, נשגר לפה, ואז לפה, ואז לפה. את זה לא עשינו. טיק טוק. אתה רציני איתי? אתה לא יודע מה זה טיק טוק? אתה באמת חושב שזה שם. אפל, אתה באמת לא יודע מה זה אפל, נכון? אני יודע מה זה. מקדונלדס, אתה יודע מה זה דונלדס. אתה יכול להגיד זה. אני כבר, כאילו, זה אותו, אני פשוט יודע. מה ההבדל פה? שזה יותר קצר? יואו, זה לא, כן. אחד יותר אין. ב-BMW. אינסטגרמה. קוקה קולסטיק, זה קוקה קולסטיק. נייק. פנטסטי. פנטה. what the fuck היא. רגע, יש לי קיק. שנייה. טאקו בל. כאילו זה טאקו, אבל אני לא יודע, אני לא זוכר. זה כאן. לא, זה לא הגיוני בכלל. כשהפעמון עושים ככה, אז זה שלו יהיה כאן בפנים. אקסבוקס. וואי, זה... כאילו, מה זה הדבר הזה? וולדמרו. הארי פוטר, אתם חושבים שאני לא יודע מה זה הארי פוטר? מי לא יודע מה זה? נראה לי שזה זה, כאילו ראיתי את זה, לא, סבבה. סבבה, בבא. אוריאל ביר. זה. וואי, פומה זה שמה. אקספרימנט 100. וואי, זה מה זה זה? זה בול זה. איך? מה ממתי? זה לא נכון, זה לא נכון. לא ידעת? יש לי נעליים של זה, אחי, אתה חושב שאני לא זוכר. KFC, אני מאוהב ב-KFC, זה למה זה זה. אני לא טעמתי. 2. גנורייטור זה ממש טעים. איך, טעמתי את זה ורציתי להקיא. גואל נפש. רגע, מה איתך? דומינוס פיצה. דומינוס פיצה. וואי, זה מה זה? לגמרי. סניקרס, אפשר לדעת איך טועים בסניקרס? או רולקס זה עם העיגולים. לא, רולקס זה עם העיגולים. מונסטר, זה פה, בגלל וו, 666. סמסונג זה זה. צחקתי איתך, אתה באמת הקשבת לי? לא, אני לא הלכתי לזה כדי. פרארי ברי. יש לי... וואי, זה. לאחותי יש תמונה של פרארי בחדר. שניהם זה לא, זה אמור להיות כחול. שיהיה. נו. יש לי פלייסטיישן, מה אתה חושב? זה הכניס אותי למשחק אחר. גם אותי, כי זה היה התחלה. אוקיי, מה זה הדבר הזה? יש כאן... זה ממש ארוך. לא, צריך לכתוב, אין סיכוי שאני כותב. לא. אז זה היה הסרטון שלנו, ביי!